חברים, יש הרבה סיבות להצטרף לויגן אקטיב, אבל היום בחרנו לכם 5 סיבות שוות במיוחד. סיבה חמישית. כחברי ויגן אקטיב, אתם זוכרים ליהנות מהטבות שוות של 10 עד 50% הנחה בלמעלה מ-200 בתי עסקים בכל רחבי הארץ. מחקרים שביצענו מראים כי חברי ויגן אקטיב העלו כ-7.4% ממשקל גופם. הבטחנו טבעונות, לא תמונת אינסטגרם מושלמת. סיבה רביעית. אם לא בא לכם לצאת מהבית, הכל בסדר. בכל חודש אנחנו נותנים לכם הטבה חודשית משוגעת. זוגלוס, פיצה דומינו, בן אנד ג'ריס, טיבול והמבורגר מתנה. תאכלי כפר. אחרי שסבעתם ונרגעתם, אתם גם זוכים להגיע לאירועים ממש ממש כיפים, כמו סדנאות אפקטיב, כדורעף, יוגה, ולהכיר שם מלא מלא חברים חדשים. בתקווה שהם שפויים, כי טבעונים אתם יודעים לפעמים קצת. לטבעונים ביניכם שאכפת להם מבני אדם, בזכות התמיכה שלכם אנחנו מצליחים לשנות את חייהם של אלפי אנשים, בין אם בתוך כותלי בית הספר ובין אם מחוץ אליהם. והסיבה הכי חשובה כמובן, בעלי החיים. כחברי ויגן אקטיב אתם יכולים לבחור באופן ישיר את פרויקט משנה המציאות שאתם מאמינים בו, וככה אתם יכולים להציל מאות אלפי בעלי חיים. אז קדימה, למה אתם מחכים?